טוב, שלום לכולם. אני מיכאל ברנצ'יק, תלמיד כיתה י' במקיף ג'. שנה שעברה הייתי בנאס"א, חלקכם מכירים אותי, חלק לא. אבל אנחנו, הדור הקודם של נאס"א, רוצים לעשות לכם קצת מתנה, אז הנה הסרטון שלנו. חברים, אנחנו מאחלות לכם שתהנו ממש ושתחוו כל רגע, כי זה החוויה הכי טובה שתחוו בחיים שלכם. וזה כל כך ישנה אתכם ויהפוך אתכם לבוגרים, וכל פעם שאתם תיזכרו בזה אתם תחייכו ויהיה לכם הכי כיף בעולם. זה פשוט משנה חיים, באמת, זה הדבר הכי טוב שהיה לנו בחיים. וחבר. וזהו, אז אוהבות אתכם ושיהיה לכם הכי כיף. תצעקו טיפה כי ישמעו אתכם. כל דולר! יאללה, תהנו ואכלים לכם את הכי טוב. כן. בלי לריב. ותצלמו הכל. תצלמו הכל. תביאו אפילו כרטיס זיכרון נוסף. הכל. יש עוד משהו שמישהו רוצה להגיד? לא, ביי. טוב, יאללה, ביי! לא לריב עם בני זוג שלכם. לא, לריב, לא. כן. אני אלי, אני הייתי שנה שעברה בטיסה לנאס"א. עם האוכל. כן. החוויה הכי גדולה שלי הייתה להכיר את המשפחה שאירחה אותי, משפחה קטלנית לאללה. גם היה לנו סוף שבוע, אנחנו נסענו לאוניברסל, והיה שם רכבת הורים שעלתה ככה. ואז בום, ואז מוות, ואז לא חזרתי. אז איך אתה פה? קשר. קסר. טוב. נו, וכמה עצות לדור החדש? מה? כמה עצות לדור החדש? תקנו נעליים, ז'ז'ול. החוויה הכי גדולה שלי של נאס"א, זה לפני שנאס"א התחילה, הייתי עצרתי את כל האוטובוס לפני הנסיעה לשדה תעופה, פשוט עצרתי אותו, אמרתי לקי ולענת שאני לא נוסע אם הידידה הכי טובה שלי לא באה. ואז בשנייה האחרונה כבר ענת אמרה, זהו, כאילו כבר לא, אי אפשר, אנחנו חייבים לנסוע. אז אתם רואים כאילו הידידה הכי טובה שנכנסת לאוטובוס בקפיצה, אז חיבקה אותי הכי חזק שיש, כאילו זה נשמע קיצ'י, כן? אבל זה אחד הקטעים הכי מקדימים שהיו בזה. גם שברתי את הידית של הבית של המשפחה שלי, אז אל תעשו את זה. רז, יופי. מידן. אני חנוך. אוקיי, אז יש לי דבר ראשון להגיד לכם לפני שאתם טסים, כי אתם חבורת סתומים שטסים, אני לא מבינה איך קיבלו אתכם לנאס"א. הייתי הורגת אתכם בשביל עכשיו. יואב, מה המסקנה שלך? תנו לי לטוס במקום. יובל מת. אוקיי, המסקנה שלי זה לציין הרבה, זו המסקנה הכי טובה שתוכלו להוציא לנאס"א. לא יהיה לכם באמת תמיד. מה אתה משחק אותה? תקנו שמפו בריח תות, כי אין כזה. סתם, אתם קונים לי ויקטוריה סיקרט. טוב, אתם לא. אתם בנות. טובים מאיתנו. יש קונדומים במגרש של הארונות במלון. הסוואטשרטים שלכם די מכוערים, אבל לא נורא. תקנו, תאכלו המון. דונלדס. אבל לא במטוס. דונצים של דונלדס. תקנו M&M. תלכו בשירותים, גם אם לא מרשים לכם בסוף שמים על זה פס, אוקיי? תלכו בשירותים, זה הכי מלא. ותקנו דונלדס, הרים של דונלדס, דונלדס וחמונים, הרים של דונלדס, דונלדס וחמונים. הרים של דונלדס, דונלדס וחמונים. תגנבו שמפו. ותקנו שמפו בריח תות כי זה אלוהים. תגנבו שמפו. ותבזבזו את כל הכסף שלכם, לא תשאירו $1. תקנו סיגריות, זה זול יותר. כן, זה יותר זול שם. ויש שם איסור לקחת אלכוהול. מותר. כן, הם לא שמים לב. טוב, ניצן, בסדר, ניצן. הגרש שם חוקי. שמפו בריח תות. תיסעו עם מזוודה ריקה. מה זה ריקה? ותמלאו אותה, ותחזרו את מזוודה ותקנו דברים מרות 21. לא, עצרם אותי עכשיו. אני רוצה לאחל לכם שתהנו הכי הרבה שאפשר, ותבזבזו את כל הכסף שלכם ותעלו על כל המתקנים בפארקים והכל. אבל בבקשה תשימו אותי במזוודה שלכם, אז מה שזה קצת משקל עודף, תשלמו עליי איזה $100, מה זה משנה? סתם. אני עדיין אשמח אם תקחו אותי במזוודה שלכם, אבל חוץ מזה תהנו, ואני אוהבת אתכם מלא. ומה הייתי נותנת כדי להיות עכשיו בשבילכם, אז אם מישהו רוצה לפרוש אז תתקשרו אליי. יאללה, ביי ותהנו. שלום לכולם, מי שלא מכיר אותי קוראים לי אורן טל. אני הייתי במשלחת של 2013 שנה שעברה.
אתם עכשיו כמה ימים רק לפני הטיסה שלכם, אתם רק מחכים שהשבוע הזה ייגמר ושתעלו למטוס ותטוסו כבר. יופי. יפה. בקיצור, אני רק רוצה לאחל לכם, למרות שאין לי מה לאחל, אין מצב שלא תהנו שם. אתם תחזרו עם המון חוויות, עם דברים שלא תיארתם לעצמכם. אם יש חיסרון אחד בלטוס לנאסא, זה רק שאתה חוזר לארץ וכל כך רוצה לחזור לשם את הטובין שלו. או שלישון איתי כפיות. לא, זה היה יתרון. ואתם תבינו שעכשיו אין מצב שאתם תחזרו. אין מצב שאתם לא חוזרים עם המון חוויות. אני יודע שאתם תחזרו עם חוויות. כמה אמרתי חוויות? זה דפוק יצאתי. בקיצור, מאחל לכם שתהנו הכי שבעולם, שתכירו המון אנשים ושתבואו עם המון חוויות. הכל בסדר, ביי. כמה עצות לנאסא. קודם כל, אל תקנו לאף אחד מתנה, לאף אחד. אוקיי, הבאתי אוזניות לחבר הכי טוב שלו, הכלב נגס בהם אותם. טוב, סתם. קודם כל, דבר שני... העצה הכי חשובה, אל תקשיבו לאף אחד, אל תקשיבו לשום עצה של אף אחד. כן.